טוב, אנחנו ממשיכים במאמר שהתחלנו אתמול, כל כך חשוב, ואנחנו עוברים לעמודה השמאלית. אם כן, אתמול סיימנו בזה שאחרי כל ירידה תהיה עלייה. ומזה עלינו ללמוד, אומר הרב, אחרי שהבנו את העיקרון הזה, את הכלל הזה, ומזה עלינו ללמוד ולקחת לכך טוב, שלא להיות נופלים ברוחנו, גם מחרדתה של הנפילה הנוראה, אשר נפל יישובנו כעת, ידי הרשעים הרוצחים הטמאים, אשר הרגו בזדון, חסידי עליון, גדולי התורה והעירה, בירושלים, בחברון, במוצא, בצפת, וביתר המקומות הקדושים, אשר בארצנו הקדושה, ואשר החריבו נאות יעקב, אשר נבנו במסירות נפש, ועמל דורות, ואשר זיזהו את כל יסוד קיום יישובנו בארץ ישראל. הכיסוי הזה, אשר נכסה הגואל, אנחנו לומדים מן הפסוק, כן? נגלה, נכסה ונגלה, נכון? דומה דודי לצבי לעופר האיילים. אז פה בחורבן הזה, באסון הזה הגדול שקרה לנו במאורעות תרפ"ט אב, תרפ"ט, אז זה תחנה של כיסוי, זה לא תחנה של גילוי. אז אומר הרב, הכיסוי הזה, אשר נכסה הגואל, ההולך לפנינו ברוח השם, מצעדי יישוב הארץ, ושיבת בנים לגבולם, אומנם הכיסוי הזה נורא והיום הוא, יש בו צדדים שהוא עולה במחשקיו על כל הירידות אשר סבלנו מאז התחיל יישובנו להיבנות. יש צדדים מסוימים כאלה, אומר הרב, שלא ראינו אסון כזה כל כך נורא והיום. אם כן, הרב מתאר את המצב, ואנחנו לא מתעלמים מזה שמה שקרה הוא חורבן נורא, חורבן שבאמת כל המקומות האלה ועוד מקומות נוספים, אנחנו יודעים שהפרעים האלה, מיכאל עכשיו סיפר לי סיפור, יש עיתונאי שקוראים לו אלברט לונדון, בטח שמעתם עליו. העיתונאי הזה כתב ספר, מיכאל עכשיו סיפר לי את זה, הוא היה בארץ, והוא כתב שהוא היה פה בתרפ"ט, קראו לו והוא הגיע לתרפ"ט, הוא לא היה בתרפ"ט עצמו, קראו לו והוא בא. קראו לו והוא בא. בגלל המאורות, אמרו לו, יש בלגן בארץ? כן, תבוא, אז תבוא כעיתונאי, הוא היה במקום אחר, הוא היה בפולין. אמרו לו, כי תשמע, תראה מה שקורה, אז עיתונאי מיד מגיע, נכון? עכשיו, כידוע, הוא הסתובב בקהילות ישראל בעולם, כתב ספר, יומן, על מה שהוא ראה בכל קהילות ישראל, הוא ראה גם את העניות הנוראה של הקהילות בחול, והוא הגיע לארץ, והוא אומר, סיפר, שהוא נפגש עם המופתי של תל אביב יבו. הוא הגיע לפה, נפגש עם המופתי של תל אביב יפו, אמר לו, מה קורה? שאל אותו העיתונאי, אומר לו, תשמע, אני אגיד לך,
אני מספר אם אתה צריך לתקן משהו, לתקן או להוסיף. הוא אמר לו, אנחנו עם היהודים של יישוב הישן, אין לנו בעיה. יש לנו בעיה עם היהודים של בלפור. כלומר, אלה שבאו לכאן, לכאן להקים בית בשמי. לאומי לעם ישראל. איתם יש לנו בעיה. כלומר, זה מה תעשו איתם? אומר, אנחנו שלושה ימים גומרים את העסק. ככה הוא סיפר. אמר לו, אתה שלושה ימים, אנחנו גומרים את העניין. אז אלברט לונדון, שכנראה היה קצת מסופק, איך הוא יצליח לגמור פה את כל היישוב תוך שלושה ימים, הוא אמר לו, תשמע, תן לך את הפרטים שלי, אם זה מה שקורה, בבקשה, צור איתי קשר. הוא לא יצר קשר עד היום. הוא הטיל ספק על ההמתנה. ברור, עד היום הוא לא הטיל, היום עד היום הוא לא יצר קשר. רק כשתבינו מה היה בראש, ימים ארוכים. בראש של תרפת. בראש של תרפת. להגיד שמשהו השתנה הרבה לא כל כך, אולי אפילו זה יתעצר, אבל זה תמיד היה חשבון מה שזיפרתי. כן, ערב מלחמת ששת הימים, כן, הנושא שלהם זה לא היה לפגוע באחד פה ואחד שם, בשניים פה ואחד שם. מבחינתם הם התחילו את המסלול, והמסלול זה לגמור את הסיפור. אז הרב אומר, זה באמת נורא, זה, אין מה להגיד. זה היה מצב של כיסוי, אבל אנחנו עוברים לפסקה הבאה. אבל ברור הדבר שלפי הערך של הכיסוי הזה גדול יהיה האור אשר יגלה. הרב נותן לנו כאן מפתח סוד. תבחן את מידת הכיסוי ועל פי זה אתה תוכל לדעת מה תהיה מידת הגילוי. אם אני מכסה את האור הרבה, כן? זה אומר שהולך להיות אור עצום. כן, זה אומר שמתחת, מאחוריה. בדיוק, זה הכלל, הוא אומר. ברור הדבר שלפי הערך של הכיסוי הזה, גדול יהיה האור אשר יגלה. בצד החלק. של תכונת הגאולה המונח תחת, הנה בדיוק מה שאמרת, חלק הגאולה שהוא מונח איפה? תחת הרמת החושך הגדול הזה. כלומר מתחת לכיסוי הזה כבר מוכן ומזומן חלק הגאולה שצריך להופיע, כן? לחירות מתוך מאסרו. חלק הגאולה מצפה למה? לגאולה. חלק האור שנמצא תחת הכיסוי, למה הוא מספר? להופיע. הפעם איננו מקווים שהכוח המקשר את כל ישראל בכל קצות הגולה לבניין ארץ ישראל יתרבה ויתגבר ביתר עוז. ואז הרב מתחיל להסביר מה אנחנו מקווים שיצמח, נכון? אמרנו שיש כלל. אם רואים חושך, אם רואים כיסוי, זה אומר שמתחת לזה, חלק של הגאולה צריך להופיע, כבר איקון, מוכן. דומה למה? לביצה. כן? איך זה דומה לביצה? שכשנשברת הקליפה, מה זה אומר? שהאפרוח בוקע. שהאפרוח הולך להיות בוקע ועולה ויוצא. אתה רואה קליפה, והתרנגולת, יש לה סבלנות, דוגרת על הביצה, דוגרת על הביצה, דוגרת על הביצה. מה היא עושה? למה היא מחכה? היא מחכה שהאפרוח יצבור כוח וישבור בעצמו את קליפת הביצה. יש אחד שלא כל כך מבין בעניינים האלה,
ואמרו לו שבתוך הביצה יש עכשיו לפחוח. מה הלך לעשות את האדם החסר דעת הזה? דוגר עוד יותר. הוא הלך לקחת פטיש, לשבור את הקליפה של הביצה. אמרו לו, מה אתה עושה? מה הוא אמר? אני רוצה לעזור לאפרוח. אומר לה, תרגת אותו. למה? כי אם האפרוח לא שובר בעצמו את קליפת הביצה, זה אומר שהוא לא בשל לצאת. אתה לא מבין, יש חשבון מדויק מתי האפרוח יכול לצאת. אתה יודע מתי החשבון הזה? כשהוא יכול לשבור את קליפת הביצה. אם הוא לא שובר בעצמו את קליפת הביצה, סימן שאין לו כוח לחיות עדיין מחוץ לביצה. לכן, מה עשית? אי אפשר. יש חשבון כזה שכולנו לפעמים קצת עצבניים ואומרים, נו, די כבר, מספיק, מתי כבר אפשר? פתאום מישהו מסביר לנו את סוד הביצה. אל תשבור את קליפת הביצה. האפרוח שבתוך הביצה הוא ישבור אותה. כמובן, מי זה האפרוח? כתוב בתורת הסוד שהאפרוח זה המשיח. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהוא צובר צמח, קוראים לו צמח, הוא צומח, ולאט לאט הוא צובר כוח, ואז כשיש לו מספיק כוח הוא שובר את הקליפה, ואז זורקים את הקליפה, ומופיע האפרוח. אז אסור להביא אותו בכוח. ודאי. אז זה הטענה של כוללו שחושבים שאנחנו הבינו את זה בכוח. יש לי רק טענה אחת. האם אתה תרנגולת שדוגרת על הביצה? או אתה בכלל לא שם לב לביצה ולא מעניין אותך הביצה ולא אכפת לך מן האפרוח שבתוך הביצה? חכם ידידיה, הבנת את התשובה? אני הרגשתי שלא הבנת את התשובה. ברור שאי אפשר להביא בכוח, אבל ברור שאי אפשר להתעלם מן הביצה. ואוי ובוי אם אתה מתעלם מן הביצה, כי אם אתה לא תהיה דוגר על הביצה, מה זה נקרא להיות דוגר על הביצה? אתה יודע מה זה להיות דוגר? מה עושה התרנגולת? היא מוסיפה חום לביצה, היא נותנת חום, אהבה, היא לא זזה משם, עד שהיא מרגישה שהאפרוח הולך וצומח וצובר כוח, תן כוח, נו עוז לאלוקים. נכון, לא שוברים את הקליפה בכוח, אבל מצד שני, אז מה אתה מחכה, אתה יודע? מה יקרה, מה קורה לביצה שלא שמים תרנגולת עליה? ומה קורה לביצה? אני עדיין חוזר ושואל. לא מתפתחת. ואז מה קורה לביצה? זה מת. היא מתקלקלת, היא נרכבת. אתה בא בטענה? למה אתה לא יושב על הביצה? אתה עכשיו הבנת. אל תבוא בטענות על הקלקולים ועל זה שהביצה מתקלקלת. למה אתה לא עוזר לאפרוח לצמוע? הבנת? המשל הוא מדויק, הוא לא בא ממני, הוא מדויק. זה משל מדויק. אז אומר הרב, ברור. עכשיו, מה הדבר הראשון שאנחנו מצפים שיהיה? שכל היהודים שבגולה פתאום יגידו, מה אנחנו עושים פה? קדימה, ככה הוא אומר. הפעם הננו מקווים שהכוח מקשר את כל ישראל בכל קצות הגולה לבניין ארץ ישראל, יתרבה ויתגבר ביתר עוז, שהיהודים יתגייסו בעולם. למה? כי הם צריכים להבין שהעתיד שלהם הוא תלוי בעתיד של מה שקורה פה. והם צריכים להתגייס. חיבת הקודש, המקשרת את הנפשות לארץ חמדה, תתקפל, תהיה כפולה, מתוך שהם ישמעו
בגלל שהיישוב היהודי בארץ הוא לא מספיק גדול, והוא לא מספיק חזק, ויגידו, מה? היישוב היהודי בארץ בסכנה, אנחנו באים? לא ניתן ליישוב הזה ליפול. למה? כי בלי היישוב היהודי בארץ ישראל, לנו אין סיכוי. תתקפל על ידי, תתקפל לשון כפול, כן? על ידי זיכרון אדם הקדוש והטהור והנקי אשר שופח על ידי הרוצחים הרשעים, שהדבר הזה יעורר את ליבם של היהודים בכל העולם, וחשבונו של עולם שהוא היסוד העיקרי לכל התנועה היישובית שלנו. התנועה היישובית שלנו, הכוונה, התנועה להתיישבות, ממה היא באה? מחשבונו של עולם. זה לא בני אדם. זה בני אדם שמקבלים דחיפה, שמקבלים התעוררות, שמקבלים כוח לפעול עם אל. בקישורה, עם מוחות הגאולה המתפלשים מתוכה. יש כל מיני דרכים להקדוש ברוך הוא איך לגלגל ואיך לקדם את סדר הגאולה. ישוב להיות הולך ונגלה בקרוב. אחרי שראינו את הכיסוי הגדול הזה, אמר הרב, של מה שקרה בתרפ"ט, שרצו לגמור כאן את היישוב תוך 3 ימים, אז אומר הרב, התכונן, איך נתכונן? נראה שאנשים יתעוררו, כי הקדוש ברוך הוא משתמש בכל מיני שיטות כדי לצלצל ולהגיד, תתעוררו, תתעוררו. ישוב להיות הולך ונגלה בקרב הגוי, סליחה, בקרב חגבי. נכון, נכון, זה לא אי, זה חטא. בקרב חגבי התנועה הלאומית, בתוך תוכה של התנועה הלאומית עצמה, ובקרב מחזיקיה. כלומר, הרב מצפה, והוא אומר, ככה זה קורה, שכשיש משבר מאוד גדול, מטרת המשבר היא לא ליפול, אלא מטרת המשבר היא לעורר. כלל גדול. כמו מה? אישה, הנה אנחנו נגיד את זה עכשיו גם לכבוד ידידנו שמואל היקר. מה? אישה הלכה לישון. פתאום היא מתעוררת. שואל אותה בעלה, למה את לא ישנה? למה? כי כואב לי. לא, לא, תשני, תשני. אחרי 15 דקות היא מתעוררת. למה את לא ישנה? כי יש לי כאבים. מה זה? מה קרה? מה כל 15 דקות את מתעוררת? אחרי היא מתעוררת אחרי 10 דקות. אחרי זה היא מתעוררת אחרי 5 דקות. אחרי היא אומרת לבעלה, בוא נלך לבית חולים. מה קרה? זה היו כאבים של לידה. אז מישהו הבעל אומר, תגידי, מה, כל פעם שאת הולכת ללדת את מתעוררת? היא אומרת, מזל, כי אם הייתי נשארה רדומה, אז מה הייתי יולדת פה בבית? מזל שהצירים מעוררים אותי, והכאבים לא נותנים לי להירדם. כדי שמה? שנלך בזמן לבית חולים. אנחנו לא שמים לב לדבר הזה, אבל כאבי הלידה יש להם תפקיד. הם מעוררים. בעיקר את היולדת, אבל גם את הבעל. יאללה, קדימה, קדימה, בוא נרד לאוטו כבר. נלך, מהר. אני רוצה ללדת, אני צריכה ללדת. אין לי ברירה, אני חייבת ללדת. אז אומר הרב, אחרי הכאבים הנוראים שעברנו עכשיו, באותם המאורעות, האסון הגדול הזה, פתאום יש התעוררות. אומר הרב, אנחנו מצפים להתעוררות הזאת. ההתעוררות מבחוץ של כל היהודים בכל העולם, בסדר? וגם ההתעוררות שבתוך התנועה עצמה היישובית,
התנועה היישובית, זה התנועה בארץ. ואכן, אחרי תרפ"ט, הנה התחילה כבר להתחזק מאוד התנועה של לבנות, להתגונן, להכין משמר, לעשות הכל. אומר הרב, זה חייב להיות. צריכה להיות התעוררות. הלידה מתקדמת. ומה יעורך כל זה? תתקפל על ידי זיכרון הדם הקדוש והטהור והנקי. הלאה. עכשיו הרב עובר לעוד תחנה בתהליך הזה. מה התחנה הבאה? בטוחים אנו שממכתנו הגדולה הזאת תצמח רפואה לאותה מחלה נוראה. זה מחלה של שכחת שם השם, הסחת הדעת שבאה בחלק מהסדרות העסוקים בבניין ובהחבת היישוב, מן היסוד הראשי, מהמטרה העליונה של קיבוץ ישראל לארץ חמדתו, שהוא בא להיות עוד הפעם כמעולם. עם ישראל כאן בתהליך הזה, מה הוא בא לעשות? להיות נושא את אבוקת הקודש בכל תארתה לעיני כל המתבל, להוציא אל הפועל את כל הגנוז מיסוד הקודש בנשמת האומה פנימה, בכל חמדתו וכליל תפארתו, אשר לא יגלה ולא ייראה, כי אם ביתמצו בשם השם אלוקי ישראל המתגלה בחיי הקודש, אשר באור תורתו המאירה את כל מחשקי עולם, אשר על ידה יגלה כבודה של הגאולה גם בראשית מצעדיה, ואדרה ייראה על בנינו בוני החרבות הישנות והחדשות. מה אומר הרב? על מה אנחנו עכשיו מצפים? נכון, צריכה להיות התעוררות, את הילודים בחוץ לארץ, וגם בארץ, ברוך שתהיה לנו עלייה, אומר, אבל יש לנו עוד ציפייה. שהמכה הנוראה הזאת, היא גם תביא לנו רפואה למכה קשה. עכשיו אנחנו מדברים על מה שהרב מדבר לפני 100 שנה. והוא אומר, אנשים שכל כך עסוקים בכל ענייני העולם וענייני השעה, ובונים את הארץ, ושואלים את עצמם איך לפתח אותה, ואיך לקדם את היישוב בארץ, ולבנות בתים, ולסלול כבישים, ולהרוויח פרנסה, וגם לשמור על היישוב היהודי. אצל חלק מהם שכחו את המטרה. שכחו מה המקור בכלל לכל זה. שכחו שכל הסיפור פה הוא להחזיר את עם ישראל למדרגתו הראשונה. זה מדרגתו הראשונה. עכשיו אני אגיד לכם משהו מאוד חשוב. אם אתה שואל את האנשים אז, ויצא חלק מן האנשים גם היום, למרות שעברו 100 שנה, יגידו בשום פנים ואופן לא לחזור ולא להחזיר את עם ישראל למדרגתו הקודמת. בשום פנים ואופן רק לא. ולמה הם אומרים את זה?
כי כשאתה מדבר על זה, הם חושבים שאתה מדבר על להחזיר את עם ישראל למדרגתו בגלות. כי הם חושבים שעם ישראל יתחיל בגלות. הבנתם? או לא הבנתם מה שאמרת? לא. מי שלא מבין, שיגיד בכנות לא הבנתי. מי שהבין, שיסביר. לא הבין. ידידיה לא הבין. אז בואו אני אסביר. הרב כאן אומר שמהי השכחה? השכחה של המטרה העליונה. מה המטרה העליונה? המטרה העליונה זה להחזיר את עם ישראל למדרגתו הראשונה. כשאתה, אני אומר את זה, אתה בראש שלך, מה אתה חושב? ממלכת כהנים וגוי קדוש, מישהו אמר, מישהו יגיד דוד המלך, מלכות ישראל, בית המקדש, שלמה המלך, נכון? אבל זה בגלל שאתה לומד תנך. אבל אם אתה לא לומד תנך, אם אתה לא נוגע בשום דבר שקשור לעם ישראל בסיטי פרטו, זה שיצא ממצרים, הלך לסיני, נכנס לארץ, כבש את הארץ עם יהושע בן נון, ניצח ניצחונות שאף אחד לא חולם עליהם היום, ומקים את מלכות ישראל, שאול, דוד, שלמה. כשאתה מדבר איתו להחזיר את עם ישראל למדרגתו, מה הוא חושב? מה, אתה רוצה להחזיר אותי למה שעם ישראל היה 2000 שנה בגלות? לא התכוונתי לזה. מה זאת אומרת? אז איזה עם ישראל אתה רוצה להחזיר? אז אני מתחיל להסביר לו, ומה הוא אומר? אני מכיר את זה. על מה אתה מדבר? אסור ללמוד ספר יהושע. אסור לדבר על עם סגולה מכל העמים. אסור לדבר על לתתך עליון על כל גוי הארץ. אני לא יודע על מה אתה מדבר. ולכן הוא שולל את האפשרות, כי אצלו לקרוא בשם השם, מה זה אומר? היישוב הישר, אנשים המסכנים, שאין להם כלום בחיים, מיישר לעמים. לכן הוא לא חושב על זה, אבל הרב אומר, מה אנחנו מצפים עכשיו? אם אנחנו רואים כאלה קשיים ומשברים נוראים בתהליך גאולתנו, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו רק רגע, בואו נעשה חשבון, מה קרה? סך הכל בנו לחיות פה בשקט ובשלווה. בנו פה להיות נחמדים עם כולם. באנו סך הכל לעבוד כמה דונמים של אדמה. לא רצינו כלום. ברחנו מן האנטישמיות, אמרו לנו פה הכל חול וחול וחול. מה זה? מה, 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 מה קרה? למה זה קורה? למה לא אוהבים אותנו? ולמה שונאים אותנו? ומה עשינו? ובמי פגענו בכלל? אנחנו כשבאנו לכאן אף אחד לא היה יכול לחיות פה. ואז הוא לא מבין, כשאתה מדבר על להחזיר את עם ישראל לתפארתו, כי מבחינתו זה מאוד רחוק. ומה, וזה יהיה קשור לזה שכולם יצטרכו לצאת עם תפילין על הראש? מה? מה קרה פה? על מה אתה מדבר? אז אומר הרב, חייבים לעשות חשבון נפש, כי אם קורים קשיים כאלה, כנראה שבאמת המטרה היא לא מה שחשבתם. ולזה אומר הרב, בטוחים אנו שממכתנו הגדולה הזאת תצמח רפואה לאותה מחלה נוראה של שכחת שם השם, הסחת הדעת, שבאה בחלק מהסדרות העוסקים בבניין ובהרחבת היישוב מן היסוד הראשי. אנשים הסיחו דעתם מן היסוד הראשי, מהמטרה העליונה של קיבוץ ישראל ארץ חמדתו, שהוא בא להיות מה עוד הפעם, כי מעולם העם הזה
מה הוא בא לעשות פה? להיות עוד פעם כימי עולם נושא את אבוקת הקודש בכל תארתה לעיני כל עמי התבל. מה? תפקיד כזה גדול, אוניברסלי, להרים את אבוקת הקודש לעיני כל? מה זה? בנו פה לחוש ולבנות ולנטוע ולעשות? מה זה הסיפורים האלה? לא למדנו. להוציא על הפועל את כל הגנוז מיסוד הקודש ונשמת האומה פנימה. בכל חמדתו וכלי דיברתו. והערך הזה הנשמתי הפנימי, אשר לא יגלה ולא ייראה, כי אם בתאמצו בשם השם אלוק ישראל. אל תחשוב שעם ישראל יוכל פה לנצח, להיות עם הנצח, בלי הרמת דגל הקודש. זה לא יעבוד. המתגלה בחיי הקודש אשר באור תורתו המאירה את כל מחשקי עולם. העולם בחושך. כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. אשר על ידה של התורה יגלה כבודה של הגאולה גם בראשית מצדיה. שום שלב בגאולה בלי תוספת בקריאת שם השם לא יכול להתקדם. אשר יהיה, זה חייב להיות. והדרה יראה על בנינו, בונה החורבות הישנות והחדשות. חשבונו של עולם זה, זה חשבון כל זה, אשר יביא את רפואת התשובה לישראל, זאת תהיה התשובה הגדולה. התשובה הגדולה תהיה שתהיה גאולה, עם תשובה, ותשובה עם גאולה. החשבונו של עולם זה אשר יביא את רפואת התשובה לישראל, איננו מקווים שיצא לאור על ידי מה? הירידה הנורא אשר ירדנו בבחינה יישובית בארץ ישראל על ידי ההתנפלות של האויב האכזרי אשר קם עלינו בקצב ראשון. כי אנחנו מקווים שכש כמו שאדם שמקבל מכה חזקה, אז מה הוא עושה? הוא מגייס את כל הכוחות שלו עכשיו כדי להילחם. מה הוא מגייס? רק את כוחות הגוף? מה פתאום? כוחות הנפש. הוא מגייס את כל הכוחות שלו. רק רגע. מה אתם חושבים? שאתם תוכלו לנצח את העם שהוא עם השם? מי אתם באים לנצח? אבל כמובן אומר הרב, זה דורש מאיתנו להיות בעלי זיכרון ולזכור מי אנחנו ומאיפה באנו, ושהמקור שלנו לא בגלות, ושאמונתנו היא מלאה עוצמה ואור ותיקון. למי? לעולם כולו. תסתכל באיזה חושר נמצא עולם. הוא מדבר לפני 100 שנה, מה אנחנו צריכים להגיד היום? הבנתם? בלי זה אי אפשר. וסוף כל סוף, תתעורר דעת הקהל. דעת הקהל, שמעתם? יש דבר כזה. וסוף כל סוף, תתעורר דעת הקהל. הדעה יישובית בארץ ישראל, והדעה הפועלת. והמנצחת על בניין הארץ וחוץ על הארץ. לבקש את נשמתה של תחיית האומה, את סודה של הגאולה, הצפונה במעמקי ההוויה, הפועלת על רוח האומה, ההולך ומתנסה לקראת חידוש עתידו הנהדר, פחות מאשר מה שעם ישראל היה בשיא שלו, פחות מזה, אין בכלל על מה לדבר. יש אפשרות לדבר על פחות מזה כתחנה, כשלב, אבל לא כמטרה. פחות מזה אי אפשר לדבר. וכי יבוא כנער צר רוח השם נוסס בו, הוא בא לציון גואל,
ולשווה פשע ביעקב, נאום השם. וברוח אמיץ, מלא גבורה וקינת עם, נוסיף לחזק את שני היישובים שלנו. ששניהם יחד עושים את ארץ ישראל לארץ נושבת לישראל באמת ובצדקה. מה זה שני היישובים? השורש היישובי וענפיו. שמעתם? השורש היישובי מה הוא? הקודש. והענפים מה זה? המעשים של היישוב. הבנתם? השורש זהו היישוב הישן. בכל אוצרות הקודש אשר לו, התורה והאירה, אמונה והקדושה, שתוכם גנוז לשד החיים בגביני הזרעים, אשר הם נותנים כוח כמוס לכל הנעשה והמתפתח ביישוב החדש, לכל מפעליו, שהם באמת ענפי השורש הכמוס הזה, אשר הגדורות הבאים יוכלו מתוך ניסיון היסטורי ארוך לחוש עד קשר האמיץ המאחד את השורש הזה עם ענפיו. למשל, למה הדבר דומה? למי שאומר, וואי, איזה עץ מדהים, תראה איזה ענפים, ותראה על ענפים עלים, ותראה פרחים, ותראה ניצנים, ותראה פירות. איזה עץ יפה. וואי, אני כל כך אוהב את העץ הזה, יש לי רעיון מדהים. מה הרעיון? אני לוקח מסור, וחותך את העץ, ואני רוצה לשים אותו בסלון. ומישהו שומע אותו ואומר לו, אני שמעתי טוב, מה שאמרת? הוא אומר לו, מה קרה? הוא אומר, אני, אתה רואה את העץ הכל כך יפה הזה? אני רוצה לקחת אותו. הוא כל כך מוציא חן בעיניי, שאני רוצה לחתוך אותו עכשיו, יש לי מסור, ואני שם אותו בסלון, והעץ הזה ימשיך לגדול, ולפרוח, ולהוציא ניצנים, ולתת פירות מתוקים. אומר לו החבר שלו, סליחה, אתה לא מבין כלום. אומר לו, אתה יודע למה העץ הוא חזק? ואתה יודע למה יש לו ענפים? ואתה יודע למה על הענפים יש עלים? ואתה יודע למה הוא מוציא פרחים? ואתה יודע למה הפירות שלו מתוקים? הוא אומר למה? כי יש לו שורשים. ואם אתה חותך את העץ ואתה מנתק אותו מן השורשים, אני אגיד לך מה יקרה. אני אומר לו, מה יקרה? אני אסביר לך מה יקרה. בהתחלה יישארו על העץ עלים ופרחים וניצנים ופירות, אבל אחרי קצת זמן אתה תראה פתאום את העלים נופלים, את הפרחים לא צפורים, ולא יהיו ניצנים, ולא יהיו פירות. שואל אותו למה? כי אין לו ענפים, בלי שורשים. אם אתה תוריד את העץ מן השורש שלו, זה יתייבש. ולא רק זה, אלא הכל ייפול לך בסלון, זה יעשה המון לכלוך. ואתה תגיד, מה זה העץ הזה היפה שהיה? חתכת אותו מנה שורש. אז אומר הרב, אני מאוד מקווה שמהר מאוד אנשים יתעוררו ויבינו שאסור לחתום את העץ מנה שורש. והענפים הם כל הניסיונות החדשים לכונן מושבות, להרחיב יישובים עירוניים וחקלאים בכל מערכותיהם,
והשורש הזה וענפיו, כלומר השורש ענפים, זה הצד המעשי של ההתיישבות, והשורש וענפיו יתאחדו, הכמיהה הקדושה לחיים יהדותיים שלמים בכל מילואיהם, הצורה בשורש תזרום סוף סוף על כל הענפים כולם אשר צמחו ביישובנו, בהתגלות חשבונו של עולם, בבהירות אורו על ידי הניסיון הגדול אשר נוסינו בו, הניסיון הנורא שעבר עלינו כולם יבינו, אין שורש, אין ענפים בלי שורש, ותפקיד השורש זה להזרים דם, נכון? בענפים. כולם יבינו את זה עכשיו, אשר נוסינו בו כעת, ועוז החיים וחפץ הבניין, והדגשת האחדות הלאומית, וחטיביותה מאוגדת ונטיית הקוממיות, עזרו על פני היישוב החדש, תיתן מהודה על השורש, על היישוב הישן, בניו ובוניו, אוהלי תורתו, בתי עבודת קודשו, והיה ישראל לגוי אחד בארץ, אשר כל רועם יכירום, כי מה זה רע, ברך השם, וכימי קדם ככל רעם בגלגל, ירעים קול גדול באוזני כל האומה כולה, כל כעל עדת ישראל, לכל פזוריהם ומפלגותיהם, וחדור יחדור ללב כל העם מקצה, וישמע בכל התפוצות, כל אומר קרא, חזקו, ונתחזקה בעד עמנו ובעד ערי אלוהינו, אמן. אין שום קשר מקרי למציאות. חוץ מדעת הקהל. זה נכתב לפני 100 שנה בשביל היום.